טוב, ניצן, כתבנו לך פה איזה שיר קטן לחתונה. השיר נכתב מתוך אהבה רבה. את יודעת שתומר מאוד אוהב אותך. גם אני די מחבב. אז בבקשה, נא לו להעלב בשמם. תודה רבה. אז ניצן, החלטנו לך לכתוב איזה שיר קטן לכבוד החתונה, בנוסף למתנה. אז חשבנו וחשבנו מאיפה להתחיל. בסוף החלטנו ללכת על פי הגיל, אז פשוט נתחיל מההתחלה. שימו לב היטב שלא תפסידו אף מילה. אז ניצן נולדה בשנת 90, ישר מהבטן עם חיוך על הפנים. היא גדלה קצת וגם טיפחה את השרירים. בחוג הג'ודו יצא לשם של מכסחת הבנים. מפה העלילה נהיית קצת מוזרה. את צריכה להיות בת, לשים לק ומסקרה. כן, ניצן בתיכון, זה סיפור לא פשוט. אמנם מדי גאון, אבל במציאות יש איזה מילה בגרות, נראה לי זה היום, מי הולכת לשם, אבל ברגע האחרון היא חותכת לים. אבל פעם אחת, כנראה קצת בטעות, ניצן לשיעור נכנסה קיירות, ושם היא ראתה ריאה מתנפחת, ומאז בשר לא נכנס לה לצלחת. מה שכנראה יכול להסביר את כישרון הבישול הממש נדיר. גם הצמחונות לא החזיקה מעמד, איזה בסה. כן, ניצן, דגים, זה לא חסה. אחר כך שנת שירות בבית שאן, קפיצות מדי פעם לדודים בגולן, כנרת, מסלולים וטיול מאורגן, או סתם לשבת בתחנת דלק מתחת למזגן. שנת שירות שנייה, גם זה סיפור קשה. הכל התחיל בעלמה, יישוב קטן וגם יפה. ניצן חשבה שהגיע למקום בו תוכל להגשים את החלום, בו תוכל להקים סניף מעפר ואפר, ועוד 30 שנה לכתוב על זה רב מחר. אבל כשהמשקה הכי נפוץ היה בדירה היה, לא תאמינו, בקבוקי תבערה. ניצן הבינה שהמצב לא מדהים, תצטרך לספר משהו אחר לנכדים. ואז בקאמבק מפתיע ניצן איתה משכילה, אבל לנו זה היה ברור כבר מההתחלה. מה ללמוד אמנם הייתה קצת התלבטות בין דרמה, מחול וריפוי באומנות, עד שפתאום בלי להזהיר ניצן החליטה Chemistry Engineer. ובין הינדוס להינדוס הגיע האוויר. שלום, אני אביב, נעים להכיר. אמנם לא הכל היה לבן בסיפור, אבל לכולנו הסוף היה די ברור. מפה אני לא יודע כל כך מה קרה, אז אל דברו איתי, מעוניינים, דברו ניצן בפרטים. ובסופו של דבר שני מהנדסים, הוא בניינים והיא רקמות. הילדים כנראה יצאו חיידקים רבי קומות. זהו סיפור אהבה בין מבחנות למפלסים, כן כן, גם באריאל קוראים ניסים. אז אביב וניצן, ניצן ואביב, כאן תם שירנו החביב, אוהבים המון וגם מחבבים. שיהיה רק טוב, עד 100